חמצן המשמש כתרופה, טיפול בתאי לחץ, עובדות או שמא מדובר בהבטחות מרחיקות לכת. וגם היום נגלה לכם משהו שאת חלקנו זה ידעים. הילד שלכם נפל וקיבל מכה בראש? הידעתם שפגיעת ראש כזו יכולה אחרי זה לגרור אותם שנים קדימה לבעיות קשב וריכוז ולבעיות הסתגלות? לדברי שני הפרופסורים שיהיו איתי היום באולפן, מה שקורה שהרבה מהילדים האלה מפוספסים. באיזה אופן? מיד נגיד. ויטופלו בעתיד באופן שיש לזה פתרון אחר לגמרי. מתחילים. אתם מאזינים למשחקי בריאות עם דן ארון ופרופסור איתמר רז. כולם יודעים שבבריאות לא משחקים, אבל יש כאלה שכן. טיפול בתא לחץ הוא אמצעי טיפולי המשתמש בשינוי תנאי הסביבה, לחץ וגזים כדי להשיג תועלת רפואית לטיפול במגוון מחלות ופגיעות. למעשה, מחקרים מראים יתרונות בטיפול בכ-14 אינדיקציות רפואיות הנמצאות בסל השירותים. אילו מחלות ומצבים רפואיים יכולים להרוויח ממנו, מה הם התועלות העיקריות של טיפול בתא לחץ, וכיצד הוא ביחס לטיפולים רפואיים אחרים. אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. שלום פרופסור איתמר רז. שלום דנה, טוב לראותך. חיכיתי למשפט, כי אתה ג'נדלמן. טוב. היום אנחנו הולכים לדבר על תאי לחץ. אין אחד שלא שמע על תא לחץ. לפחות הסביבה הקרובה שלי אומרת, וואו, זה נשמע מעניין. בין אם זה בדברים רפואיים רציניים, בטיפול בבעיות רציניות, או בין אם זה אפילו אנטי-אייג'ינג. כאילו, וזה או כבר... או בשיפור הזיכרון. או בשיפור הזיכרון. אז הזמנו אורח מיוחד, שהוא גם חבר שלך. שלום לך, פרופסור שי אפרטי. אתה מנהל המרכז סגול לרפואה היפרברית, שזה תא לחץ, ומחקר מרכז רפואי שמיר, אסף הרופא. מה שלומך? מצוין, תודה. תודה שבאת אלינו. אני רוצה לדעת הכל על תא לחץ. אז קודם כל, בוא נתחיל עם זה, איך נראה תא לחץ? תא לחץ זה למעשה חדר שנכנסים אליו, ובתוך החדר הזה מתאפשר לנו לשנות את הסביבה. את הלחץ של הסביבה, את הגזים שיש בסביבה. וזה למעשה ההתערבות שלנו, זה הטיפול. בניגוד לגלולה שאתה לוקח ומכניס לפה, פה אנחנו משנים את הסביבה כדי להשיג אפקט פיזיולוגי שאנחנו רוצים. אולי תפרט, אתה אומר משנים את הסביבה, אתה מתכוון מעלים את לחץ החמצן. כן, אנחנו משחקים למעשה עם גזים. בחלק מהאינדיקציות זה חמצן, בחלק מהאינדיקציות זה משהו אחר. למעשה חמצן או גז זה מולקולה שנעים במרחב, במרחב גדול. ואם אני רוצה לתת יותר מגז מסוים, או אם אני רוצה לתת יותר חמצן לענייננו, זה לא שאני יכול לבוא למישהו להגיד לו, אני רוצה שתיקח 3 כדורי חמצן ליום. זאת אומרת, אני יכול להגיד את זה. אתה זוכר שפעם היה דרך אגב ברחוב סומסום, היה מישהו שמוכר אוויר? כן. והוא היה אומר, כך אוויר, כך אוויר, הוא היה משכנע אותך. כן, גם אפרים קישון. אפרים קישון אמר שאחד הדברים שעשו בישראל היה למכור אוויר. אז רגע, אז פרופסור אפרטי, מה הוא בעצם... יש גם ברים של חמצן, יש מלא שרלטנות סביב הדבר הזה. אז בעצם מהו המנגנון שדרכו תא הלחץ עוזר לנו לשפר כל מיני בעיות רפואיות? אז יש 14 אינדיקציות שמאושרות ונמצאות בסל השירותים. ויש אינדיקציות חדשות שהן לכאורה יותר סקסיות, שסביבם כולם יודעים מה להגיד. תכף ניגע בזה, המילה אנטי-אייג'ינג זו מילה שאני לא מכיר אותה, כי אני לא אנטי-כלום. אוקיי. אוקיי. פרו-אייג'ינג. כן, זאת אומרת, okay. אנחנו סך הכל רוצים לתפקד יותר טוב. כן. אוקיי? אז... מהן האינדיקציות? אז יש ב-14 האינדיקציות הקלאסיות, יש כמובן תאונות צלילה, ששם כל הסיפור הזה התחיל. שם זה בכלל לא חמצן, אנחנו מעלים את הלחץ כדי להקטין בועיות שנוצרות בזמן הצלילה. אז זה אחד. שתיים זה הרלות CO, שאיפות אשן למיניהם. היה לנו לא מזמן את המקרה, נגיד, בבאר שבע, עם הפיצריה שם, שזה, ולצערי הרב, זה קורה לא מעט. כן, CO זה גז, כמו שנאמר פה, הוא מופק בשריפה או דברים כאלה, הוא מתחרה עם החמצן, והוא מתחרה על הכדוריות האדומות, הוא חזק פי 20 מהחמצן, ולכן אנשים מתים מזה. אז הרעיון פה הוא לתת חמצן בלחץ,
הרבה יותר גבוה, שיוכל להתחרות עם ה-CO על הכדורית האדומה, ועל ידי ככה להציל את חייו של הבן אדם. כן. זה עוד דוגמה. כן. תסחיפי אוויר. גם כן קורה לצערי. מהו תסחיף אוויר? נגיד, ילד שעושים לו ניתוח לתקן לו איזה מום בלב, ובזמן ששמים אותו על מכונת מעקף לב ריאה, בורח אוויר פנימה. והאוויר הזה יכול להיתקע במוח. איך אפשר לסלק אוויר? ברגע שאנחנו מעלים את הלחץ, אנחנו ממש מקבצים את הבועית. ואז בצורה כזאת, אנחנו מצליחים להעלים אותה ולעלות בצורה הדרגתית. אז אלה אינדיקציות אקוטיות. אירועים מוחיים? אירוע מוחי כאירוע מוחי בחלק האקוטי, אין לנו עדיין מחקר, אבל תכף ניגע מה קורה בחלק האחרוני. חלק האקוטי זה חלק החריף. הימים הראשונים. בעיות קוגנטיביות. אז דברים נוספים באינדיקציות כן. עדיין שבסל, זה פצעים ברגליים, נזקי קרינה וכו'. כמובן שאת מושכת לבעיות הקוגנטיביות והמוחיות, כי זה הכי סקסי וזה הדברים החדשים. לא, כי זה כלל הציבור הבריא. לא, וגם זה, כן. יש הרבה מאוד אנשים שמגיעים לתאי לחץ בגלל תחושה של ירידה ביכולות נכון. המוחיות שלנו. נכון. אז בחלק הזה של המוח, זה הכל התחיל לפי איזה סטייטמנט טריוויאלי, שלאיתמר יצא לשמוע אותו פעם ראשונה לפני בערך 15 שנה, שהמוח זה רקמה. סופרייז, סופרייז. ופצעים במוח. רגע, אתה אומר סופרייז, לך זה מובן מאליו. למה עד כה, מה חשבו שהמוח? תראי, אני למדתי בבית ספר לרפואה, okay. לדוגמה, שנוירונים לא מתחדשים. אמנם כבר עבר כן, זמן. רגע, זאת התפיסה עד היום, שמה ש... ניזוק במוח, בפרט אם הוא מת, לא ניתן ליצור אחר. אוקיי. ויש במוח שני מצבים. אחד זה מצב של ירידה, עדיין לא מוות, אבל ירידה או פגיעה דלקתית או במוח כתוצאה גם מאותם. ויש מצב שבו יש ממש מוות של חלק מהמוח, והשאלה האם לא ניתן, זאת אומרת כל אחד שתשאלי אותו, לא ניתן לתקן את הדבר הזה. עד היום התייחסנו לזה, כי בוא נלמד אזורים אחרים במוח לקחת פיקוד. לקחת פיקוד. אוקיי. זה שיש לנו תאי גזע במוח. מה זה תאי גזע? זה התאים הראשוניים שיודעים להפוך לתאים שונים במוח, הם יהפכו לתאי מוח. מה שאומר פרופסור אפרטי, שכמות התאים האלה הולכת ויורדת עם השנים, התא הלחץ יכול בעצם לאקטב אותם, להעלות את מספרם, להעלות את יכולתם להפוך לתאי מוח, ובדרך הזאת אולי נתקן אפילו פצע במוח, או חסר במוח, או משהו משהו. כשאתה אומר פצע במוח, זה פועל יוצא למה? איך נהיה פצע במוח? איך נהיה פצע בגוף? ממכה, מחסימה של כלי דם, מחימום, מזיהום. זאת אומרת, יש מגוון, מגוון דרכים. אוקיי, בואו נתקדם. בואו נתקדם. הבנתי את כל האינדיקציות ולמי זה מתאים. איך מתנהל הטיפול? מה עושים לפני, אחרי, בזמן? כמה זמן זה עורך? השלב ראשון זה קודם כל להבין למה באת. זאת אומרת, אם אתה בא באינדיקציה דחופה כמו תאונת צלילה, אז זה מקרה חירום, אתה מגיע, אתה נכנס מיד, זה טיפול אחד, הקטנת את הבועית, פתרת את הבעיה. אותו דבר בהרעלות CO, ששם זה שלושה טיפולים, אבל זה אינדיקציות אקוטיות, חסימה חריפה, עיבוד ראייה אקוטי גם כן. אז יש סטין של אינדיקציות אקוטיות, ובאינדיקציות האלה הטיפול הוא קצר, אתה פותר את הבעיה הראשונית, ונגמר. רק שאלה, זה מעניין אותי, אתה אומר אובדן ראייה. למשל, בסוכרתיים, אבל גם בכלל באנשים, יכול להיות פתאום ירידה בראייה בעין כתוצאה מחסימה, או של הוריד של קרקעית העין, או אפילו של האורת של קרקעית העין. האם תא לחץ יכול לשנות את זה? התשובה היא כן. זה אחת מהאינדיקציות התחופות. זאת אומרת, ברגע שבן אדם נחסם לו כלי דם קטן בעין, אז הוא פתאום לא רואה. הוא צריך להגיע, וזה חייבים להיות מודעים לזה, צריך להגיע מיידית למיון, עוברים בדיקה במיון, ומה שטוב בעין זה שאפשר לראות את הכלי דם בעין.
אתה רואה את החסימה בכלי הדם, וזה מיידית צריך להיכנס מה שיותר מוקדם לתא לחץ. תוך כמה זמן זה צריך להגיע לתא לחץ, כדי לא לאבד את הראייה? מוקדם ככל האפשר. לא, אבל נניח חמש שעות, זה עדיין לעבוד? חמש שעות זה נופל בגבול, גם 24 שעות נופל בגבול. ולמעשה מה שאנחנו עושים, אנחנו מסתכלים לתוך העין, ורואים שזה עדיין לא נמק, שעדיין הרקמה לא מתה לגמרי. זאת בשורה מדהימה, שאפילו אני במקצועי לא ידעתי, ויש לי לא מעט מטופלים, לא הרבה, זה דבר די נדיר, אבל לא מעט מטופלים שאיבדו את הראייה בדיוק בגלל הדבר הזה, ואף אחד מהם לא הגיע לתא לחץ. רגע, בכל בית חולים יש תא לחץ? לא. לא. עוד לא. באיזה בתי חולים יש? תאי לחץ יש בבית חולים אסף הרופא, שבאסף הרופא זה המרכז הכי גדול ומוביל בעולם. שאני ידע אם קורה משהו חלילה, שידעו לאן ללכת. בעולם. כן. וואה. אז זה למעשה, מפה יוצאים המון מחקרים לכלל העולם, ובאים אלינו לפלו, את יודעת, בדרך כלל אנחנו רופאים הולכים למקומות אחרים, אלינו באים, ובזה ישראל היא במצוינות עולמית. וואו, מדהים, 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 מדהים. אז יש באסף הרופא, יש בצפון באלישה, ויש מרכז לרפואה ימית של חיל הים, שמטפל באינדיקציות הדחופות, כמו האינדיקציות שדיברנו עליהן עכשיו. ובדרום יש? יש בהדסה, בירושלים. בירושלים, ויש באלת. יש באלת? אתה רוצה להגיד לי, ביוספטל, באלת, שם יש... לא, זה בגלל הצלילה. כי אמרתי, ביוספטל, אני לא רוצה זה, אבל ביוספטל, בוא. מה עם איכילוב? אני יודע שגם באיכילוב. ויש גם באיכילוב. תכף אני אמנה את כולה. אני רוצה רק להדגיש בדבר הזה, כי זו הזדמנות לדבר עם כלל האוכלוסייה. כל הצינורות האלה, שאנשים נכנסים אליהם, שמנפחים אותם באוויר, הם לא חוקיים, זה לא תא לחץ, זה לא הדברים שחקרנו עליהם, אין עליהם בקרת איכות, זה שרלטנות. וחלק גדול מהציבור נופל בשרלטנות הזאת. אני רוצה שתבינו, אין שום מכון פרטי מורשה לטיפול בתאי לחץ, גם אם יש שם רופא שאומר שהוא יכול לטפל בתאי לחץ, אין דבר כזה, רק בבתי החולים שמנינו. אמת. נקודה. אני זה, אם מגיעים לדבר כזה, מה זה יכול לגרום, יכול זה לגרום למוות? זה מסוכן, כי אין על זה בקרת איכות. אנשים נכנסים לתוך צינורות עם איזה בוכנה שדוחפת אוויר פנימה. אין מושג מה נדחף בבוכנה הזאת פנימה, כי אף אחד לא בודק את זה. אוקיי? זה לא הלחץ שמוכח כיעיל, ומכיוון שהאוויר שנכנס פנימה הוא בלי בקרה, וכל הציוד הוא בלי בקרה, מביאים את זה לארץ בכל מיני דרכים עקלקלות. כי זה ביזנס טוב. ציוד חקלאי וכל מיני דברים כאלה. זה שרלטנות. זה לא יעיל, זה מסכן את הבן אדם שנכנס פנימה, וזה מסכן גם את הסביבה, כי ברגע שבן אדם נכנס, אם לדוגמה הפלאפון שאנחנו משאירים בו בצד פנימה, ויש גיץ קטן של חשמל, זה עושה שריפה. ומי שזה עושה לו שריפה והוא קלו בתור דבר כזה, אכל אותה. זה לא נעים. תא לחץ מתאים גם לילדים? עוד פעם, זה תלוי מה. אני אתן לך דוגמה מהשבוע... חבלת ראש. אני אתן לך דוגמה אפילו יותר מעניינת משבוע שעבר. כן. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו בישראל יש לנו דבר ייחודי. מה הדבר הייחודי? עושים ברית מילה. כן. ולפעמים קורה שבברית מילה חותכים יותר ממה שצריך. אוי, הברוך. אוקיי? אז אני אתן לך מקרה מלפני... משבוע שעבר, אנחנו עכשיו יום שני, שבוע שעבר, ילד עבר ברית, הרב שעשה את הברית, חתך יותר ממה שצריך. זה יצר תסחיף או משהו? לא, הוא פשוט, החלק העליון נפל. כן. זאת אומרת, ברור. הזה נפל. ברור. הוא שם חבישה על זה, אוקיי? ויצר נמק. ושלח את ההורים הביתה, אחרי זה המצפון הציק לו, אז הוא התקשר חזרה ל... הורים, אמר להם, תשמעו, תבואו, קרה קטסטרופה, באו זה. הוא בא עם החלק וה... זה ילד קטן, כן? אנחנו מדברים על גיל של ברית מילה. ברור, 8 ימים. 8 ימים. עשו לו חיבור, אבל צריך עכשיו לשמור על החלק שחיברנו, אנחנו צריכים לשמור אותו חי. איך אנחנו שומרים אותו חי? אנחנו מכניסים את התינוק הזה לתוך תא לחץ. ברור. ואז אנחנו למעשה דואגים שיגיע חמצון עד למעשה שהרקמה נרפית ונוצר החיבור. וואו. אנחנו למעשה בישראל, יש לנו את הניסיון הכי גדול בעולם, בהכנסת תינוקות, לצערי הרב, הדבר, אנחנו חיים תמיד את החלק השחור של הדברים הרעים שקורים, של הכנסת תינוקות כאלה. זה דרש כמה טיפולים דרך אגב? זה דרש כמה טיפולים לאותו תינוק? נכון. אנחנו מטפלים עד למעשה שהוא יוצר כלי דם ומחבר.
עכשיו, לשאלתך כן. לגבי חבלות ראש. אחד, כשיש חבלת ראש, יש כמה דרגות של נזק שיכול להיות למוח. זה כמו שאתה נותן מכה על כל איבר בגוף. ברור. המוח מיוחד בזה שיש לנו שתי שכבות. יש לנו שכבה חיצונית ושכבה פנימית. הצפיפות שלהם היא שונה. עכשיו, תחשבו, נגיד, שאני נוסע באוטו, עכשיו יש לי תאונת דרכים. מה קורה למוח? הוא זז בצורה כזאת. כן, זזו המוח, בקיץ. זה מה שנקרא זזו המוח. אבל זזו המוח ברמת המוח, השכבות זזות במהירות שונה. ואז כלי דם קטנים שנמצאים בין לבין יכולים להיקרה. עכשיו, ברגע שהדבר הזה קורה, יש לי רקמה שלא מקבלת חמצן, כי הכלי דם קרועים. אין לי פגיעה שאני רואה ב-MRI רגיל או ב-CT רגיל. זאת אומרת, אין דימום או משהו כזה. זה פגיעה שרואים? כן, דימום? אין, או, אין אוקיי. פגם כן. מסיבי שאני רואה, ואני לא יכול להסתכל בעין על כן. זה. ואז מה שקורה הרבה, זה ילדים כאלה מפוספסים. ואז הם יכולים להיות מאובחנים כהפרעת קשב וריכוז, הם יכולים להיות מאובחנים כבעיות הסתגלות. כלומר, פגיעת יכול... ראש כזאת יכולה אחרי זה לגרור אותם ישנים קדימה לבעיות קשב? זה חלק גדול מהם, ש-25% בערך מהילדים שיש להם מה שנקרא קונקשן, שזה, אני לא יודע מה המילה בעברית, אבל זה, אני בהלם. זה חבלת ראש. אמרנו, נעשה מחקר בילדים. נראה האם הטיפול בתא לחץ יכול לעזור גם לילדים שעברו חבלות ראש. לקח הרבה זמן לקבל אישור, כי לקבל אישור מוועדת אלסין, כי לוקח זמן בילדים. קיבלנו את האישור, אני הייתי בטוח שברגע שקיבלנו את האישור, מה קורה? אני נכנס ל-Electronical Medical Record בקופת חולים, כותב לך Post-Concussion Syndrome, זה השם המקצועי של זה, כמה ילדים יהיו? אלפים. כמה יש בארץ ילדים שמאובחנים כסובלים מפוסט-קונקשן סינדרום? 10,000. אפס? די. אפס. זאת אומרת, הם לא ערים לבעיה הזאת. ואז אמרתי, רגע, יכול להיות אחד משני דרכים. או שאנחנו לא מאבחנים, או שבאמת ילדים, היכולת רגנרציה של המוח שלהם היא כל כך גדולה, שאין להם פוסט-קונקשן. ואז התחלנו מחקר אחר. מה עשינו במחקר אחר? עשינו את זה ביחד עם שיתוף פעולה עם קפלן ואסף הרופא. לקחנו ילדים שמגיעים למיון בגלל חבלת ראש, נפילה, נפלו מאופניים, נפלו מסוס, תאונת דרכים. נפלו מהיד של האימא. הפגיעה שלהם הייתה מספיק חמורה כדי שהרופא במיון יעשה להם CT או MRI, אבל הוא רואה שזה תקין והוא שולח אותם הביתה. ומולם לקחנו קבוצה של ילדים שמגיעים למיון עם שבר ביד, כדי שנראה באמת מה קורה. ובדקנו חצי שנה, שנה, שנתיים, שלוש אחרי זה. כמה מתוך הילדים האלה סובלים ממה שנקרא פוסט-קונקשן סינדרום, שיש להם את הסינדרומים? כן. בין 20-25%. וואו, אוקיי? רבע. כן. כמה מתוכם מאובחנים? אפס. עכשיו, בעקבות המחקר שלנו ובמקביל המחקר שלנו, אז רגע, לא השתנו הנחיות במיונים? כן. הנחיות במיונים זה לא, זה במיון הוא משחרר. כן. אתה צריך לעקוב אחריו אחרי זה ולראות. הילדים האלה מאובחנים כסובלים ממיגרנות, מאובחנים כהפרעות קשב וריכוז, מאובחנים כבעיות הסתגלות. יש מצבים פרדוקסליים, האמא נוהגת באוטו. רגע, אני רוצה להבין. מה שאתה אומר בעצם, ילד שעבר טראומה, פגיעה מוחית, אבל אף אחד לא יודע, זה הקטע. הוא אף מהמגלישה וקיבל זבנג בראש. מצוין. לא הולך לבית חולים, אומרים לו, אין לך כלום. הכל בסדר. עכשיו, המשפחה היא זאת שצריכה לעקוב, ולראות אם יש שינויי התנהגות אצל הילד. אבל איך הם יודעים? ילד בן שש. הילד השתנה. יש נקודת זמן, שעד הנקודת זמן הזאת, הילד היה ברמה מסוימת, ואז פק. משהו השתנה. מה למשל? כאבי ראש. פתאום יש לו בעיות של לימודים, קשה לו יותר ללמוד. ילד בי שקט. יש לו בעיות קשר. אז אתה יודע מה, אנחנו אימהות אומרות, הוא גדל, הוא התבגר, ואז פתאום מגלים כי יש מודעות, אנחנו לא לוקחות בחשבון שזה מאזבנג בראש. אז טוב שאנחנו מעלים את זה, את המודעות לעניין. ופה צריך רמת מודעות גבוהה של ההורים. זה הכל עניין של מודעות. יפה, אז טוב שאנחנו עושים את זה. גם אם יש את זה, אנחנו בסוף מאבחנים את זה על ידי הדמיות נדמיות, תפקודיות של המוח. זאת אומרת, ב-MRI רגיל לא רואים את זה, אבל כשאנחנו עושים מה שנקרא מיפוי מוח, ספקט מוחי, ששם אנחנו משתמשים בחומר ספציפי, זה לא חומר רגיל, שעובר מטאבוליזם,
אוקיי? כמו אוכל של כן. נוירונים, אנחנו יכולים ממש לראות את הפעילות, ואז אנחנו יכולים לראות בצורה ברורה את הפגיעה המוחית. אז פרופסור אפרטי, ילד כזה והוריו, שהולכים, נשלחים הביתה, פתאום אני רואה שינוי בהתנהגות, אני פונה לרופא המשפחה שלי, ואני אומרת, תקשיב, יש פה בעיה, הוא עבר איזושהי פגיעת ראש, אני רוצה מיפוי מוח? לא, אני רוצה... למה מיפוי מוח? אני רוצה להגיע... לאנשים שמנהלים את תאי הלחץ, כדי שהם יחליטו האם יש מקום. אז זהו, זו השאלה, או כאילו הלבחון קודם? ואז, פרופסור אפרטי מגיע אליו ילד, הוא יוצא הוא חושב שיש משהו בסיפור, הוא חושב ואז הוא יעשה את ה-PET-CT. ה-PET-CT זה, רק כדי להדגיש, זה יכול להיות למשל גלוקוז, אתה בודק כמה גלוקוז המוח מנצל, ואם אתה רואה שיש אזורים מסוימים שהוא לא מנצל אותם, או לא מנצל אותם מספיק, אלו אזורים שנפגעו, ואז אתה יכול... אמת, ידי... אוקיי? לא היה לו כאבי ראש, עכשיו הוא סובל מכאבי ראש נכון. קולים, אני אעשה לך יותר מזה. במקביל אלינו, טיפה אחרי שהתחלנו, נעשה מחקר גדול בקנדה. עשרות אלפי ילדים. והם בדקו מה הסיבה העיקרית, הגורם סיכון העיקרי, למחלות פסיכיאטריות, התאבדויות בילדים, ילדים ונוער. ממש דיכאון קליני. מחלות פסיכיאטריות, כן. מה שאנחנו קוראים פסיכיאטריות. כן. כן, בסוף זה רקמה שמתפקדת בצורה כזו אחרת. גורם סיכון מספר אחת, חבלות ראש. וואו, אני באלם, אני חשבתי אדם נולד עם זה. לא. אם הוא נולד עם זה, אז זה מההתחלה ככה. נכון. אבל אם עד נקודת זמן מסוימת, הכל בסדר. לא, לא. חבלת לא. ראש כן. השתנה, אז הוא צריך לבוא לא, להערכה. עכשיו, הערכה, בכל... רק שנייה, הערכה היא הערכה כוללת. נכון. זאת אומרת, יש לנו צוות של נוירופסיכולוגים, של ילדים, שעושים את הערכה כמו שצריך. אתה מקמת, זיכרון, קשב, מהירות עיבוד מידע. את זה אתה לוקח ביחד עם ההדמיה המטבולית, אספקט המוחי. רואה את זה ביחד, רואה את זה עם הסיפור מקרה. אם זה מתכן, הולך עם זה, מה שהולך במדבר נראה כמו גמל ויש לו דבשת. כנראה שזה לא תרנגולת. רגע, יש לך עוד דבר שאתה יכול לעשות. אתה יכול לעשות את ה-PET-CT אחרי שנתת לו, אחרי שהוא בתא לחץ. אנחנו עושים. יפה, ואז אתה מראה... אבל פרופסור... ואז אתה מראה שיפור באזור הנזק של ניצול הסוכר. אבל פרופסור, אם אני רוצה לחזור עוד פעם רגע, האמא פונה לרופא המשפחה ואומרת תאי לחץ, כפי שאמרת, פרופסור? לא, האמא פונה לרופא, אומרת, יש שינוי בהתנהגות הילד. ו? אם היא גם יודעת, היא אומרת, תראה, יכול להיות שזה כתוצאה מזה שהוא עבר... פגיעה. אז הוא אומר, נגיד, לא עזבי, אז מה היא מבקשת? כן, אני רוצה להגיע פועל יוצא. אני אעזור לך. יש את, המרכז שלנו הוא מרכז גדול, לא סתם הוא הכי גדול כן. בעולם. אוקיי? יש לנו נוירופסיכולוגים, יש לנו פיזיולוגים, יש לנו את כל ההדמיה שאנחנו רוצים, יש לנו פריבילגיה. באסף הרופא. באסף הרופא. אבל הפריבילגיה הזאת באה עם חובה. אוקיי. ולכן באתר אינטרנט שלנו, כל מי שרוצה יכול לפנות בשאלה. זאת אומרת, אותה אימא יכולה לכתוב, הילד שלי קרא לו כך וכך, בעקבות תאונת דרכים ירד זה וזה, היא תבוא אלינו להערכה. אהה, אז אני לא צריכה את רופא המשפחה. היא לא צריכה להילחם במערכת. הבנתי, פשוט אוקיי, לבוא, הגעתם לנקודה. להגיע, יפה. לעשות הערכה, והערכה היא מתגלגלת. קודם כל נפגשים עם רופא, לומדים את הסיפור מקרה, רואים שיש קייס, רואים שזה התחיל. שלב הבא זה בדיקות קוגנטיביות, זה הדמיות מוחיות. בילדים זה לא טריוויאלי תמיד גם לעשות הדמיות מוחיות, כן? כן. ילד לא מסוגל לעשות, חלק מהילדים כן, לא מסוגל למשכב כן. הרבה בלי לזוז. אז יש לדבר הזה משמעות, אבל יש קסקדה. אז אני אומר, זה שאנחנו גדולים ויש לנו יכולת, זה בא עם חובה. אנחנו חלק מהמדינה, חלק מהציבור, אפשר לפנות אלינו ישירות בכל שאלה. דנה, אני רוצה לתקן מילה אחת שאמרת. בוא, תסכם, כן. אמרת, אין צורך ברופא המשפחה. כן. אני חושב שיש צורך רב ברופא המשפחה. קודם כל, רופא המשפחה הוא זה שהאמא תבוא ותגיד לו, תראה, הילד הוא באי שקט, או הילד הוא עם כאבי ראש, או הילד הוא... והשאלה הראשונה שהוא צריך לשאול, בין היתר, האם הוא קיבל מכה בראש. אבל או... אתה יודע שעל כולם שואלים... אתה יודע שאין סבלנות, הוא אומר, זה היה אז, זה היה לכן אז. לכן חשוב... לכי להבחון של קשב וריכוז, וכולי וכולי. נכון, לכן חשוב רופא המשפחה. יש, תראי, יש שני מדרגים.
יש את הרופאים ויש את הציבור. מה שאומר לך פרופסור אפרטי, הציבור יכול לפנות אל הישר. נכון. אבל יש הרבה מאוד בציבור שלא יחברו אחד לשני, או לא ידעו בדיוק איך לפנות, או לא ידעו... ויש הרבה שלא יהיו ערים לבעיה. אני חושב שרפואת המשפחה בישראל, אני גאה בה. אני חושב שהיא מצוינת. ואני חושב שההפך, צריך להעביר לה את המידע, כמו שפרופסור אפרטי העביר לי עכשיו מידע. גם לי, שהיא מטופל, לגמרי. אני עכשיו לכל מטופל שני, אגיד, אם אתה מאבד ראייה, אתה צריך, כן, בעין אחת. אם אתה מאבד ראייה בעין אחת, כי זה אחד למיליונים, שזה יקרה בשתי עיניים ביחד, אתה צריך לרוץ מהר. לחדר מיון, או אפילו להגיע לחדרי מיון שבהם יש תאי לחץ, מכיוון שכל שעה היא קריטית נכון. להחזרת הראייה שלך. אוקיי. אז אם אנחנו מסכמים, אני חושב שלמדנו שתאי לחץ הם דבר חשוב מאוד. לא נכנסנו עדיין לכל הנושא של המנגנון העיקרי, לא נכנסנו לעומק של הנושא, איך ולמה זה מרפא מצבים מסוימים, ואני חושב, דנה, שאנחנו נזמין את פרופסור אפרטי בהזדמנות הראשונה, לדבר איתנו על ההמשך. אבל אני אגיד לך מה אני לוקחת, פרופסור רז ופרופסור אפרטי. דבר שהוא בעיניי ממש זכיתי במתמון, כאימא. כמה פעמים הילדים שלנו נופלים ועניינים, ואחרי זה אנחנו מתמודדים עם כל מיני הפרעות התנהגות חריגות שלא היו. ופתאום נפתחה לי אפשרות חדשה שאולי טיפול שיכול להציל את הילד שלי, מאשר ישר שולחים לאיזה אבחון של הפרעות קשב וריכוז, ואז טיפול של... טיפול פסיכיאטרי אפשר להגיד, כי אני לא רוצה להגיד את שם התרופה. סימפטומטי. סימפטומטי, אוקיי. ופתאום הורים יודעים שיש דבר כזה שנקרא אבחון, שיכול לשנות את מצב המוח ולתקן את הנזק. לא, אבחון שדרכו ניתן לתת למוח את הטיפול הנכון ביותר. הנכון ביותר, ללא תרופות. כדי למנוע את הבעיות בעתיד. בדיוק, אז... אני רוצה לגרוע, אבל נצל את הבמה. כי דיברנו על חבלות ראש. אני כאבא לארבעה ילדים, זאת אומרת, אם הילד שלי היה נופל מאופניים, מה הדבר הראשון שאנחנו עושים? או הילד שלך רוכב על סוס והוא נפל מהסוס, מה הדבר הראשון שאתה עושה? לא, אתה מעלה אותו חזרה על הסוס. אוקיי? אתה אומר לו, אני רוצה שלא תפחד, ולכן אני מעלה אותך חבלה להסוס. מיד לסוס כדי לרכב שוב. למה זה דומה? תחשבו על שחקן כדורגל שיש לו נקע ברגל. ברגע שיש לו נקע ברגל, אתה תגיד לו, שב תנוח, אל תחזור למשחק עד שהנקע נרפא, נכון? היום, מכיוון שאת הנקע שיש לנו במוח, אנחנו לא רואים, אנחנו אומרים לו, תעלה מיד לסוס. אז הדבר הכי חשוב בחבלות ראש בילדים, מנוחה. ברוב הילדים זה מסתדר, אמנם 20-25% יכולים לפתח את הפוסט קונקשן, אבל לרוב מסתדרים, והם צריכים לנוח. ואם בתקופה הזאת, כשיש לך נקע ברגל, אתה תקבל מכה נוספת, הסיכוי שזה יתפתח לשבר הרבה יותר גדול. אז הדבר הראשון זה מנוחה. אוי, טיפ נהדר, פרופסור. לראות שכל הסימפטומים חלפו לחלוטין. מנוחה לימים? מנוחה לכמה שצריך, עד שהוא חוזר למצבו הבסיסי לגמרי. אבל לפחות 24 שעות. 24 שעות זה for granted, כן. זה ברור. אבל הכוונה היא מנוחה, תנוח, בוא נראה אם אתה מסתדר או לא. אם הוא לא מסתדר, ואם זה נמשך מעל 3 חודשים, אז זה הזמן לפנות לאנשי מקצוע, כדי לעבור הערכה יותר מקיפה. אבל השלב הראשון, נפל, נחבל, תנוח, אתה לא חוזר שחק כדורגל, אתה לא חוזר לסוס, אתה לא חוזר לאופנה. טוב, קיבלנו טיפ מחדר הרופא. כן. תודה רבה לך פרופסור רז, תודה רבה לך פרופסור אפרטי, וניפרד מהצוות שלנו. תודה רבה לבימאי שלנו צפריר שורקי, למפקח הטכני טל אתחדיה, לעורכת אגר כוכבי, ישר בא לי לעשות ככה, אני אין ברירה, ולמפיקות קשת מאירוביץ' וניצן כהן. תודה רבה. תודה שהזנתם למשחקי בריאות. מדי שבוע מחכים לכם 3 פרקים חדשים בוויינט, ואתם מוזמנים ומוזמנות לעקוב אחרינו, לקבל התראות לפני כולם, בספוטיפיי, באפל ובכל אפליקציות הפודקאסטים. ואם אתם כבר שם, נשמח אם גם תדרגו אותנו. נתראה בפודקאסט הבא.